אחת לגבי שאתה אומר בחורים חלשים, ומה שבחורים מתמקדים הם לא חלשים. למשל, בחורים היום בשירותים, שעומדים אצלי למשל, הם יותר לא מבינים מה שאני הייתי כשלמדתי בשירותים. הם מתמקדים בזה. הם יותר לא מבינים מה שאני הייתי. יכול להיות שאני מתמקדתי בדברים אחרים. במה צריך להתמקד אני לא יודע, אבל אני אומר, במה שבחורים מתמקדים, יש בחורים מאוד חזקים. יש בחורים היום. זה היה גם כלפי הדורות הקודמים, זה גם היה ככה. אני למדתי את זה פעם של ביסר זלמן. הוא סיפר לי שפעם בשיעור, ביסר זלמן שאל שאלה, וישב שם בחור פשוט, שענה תשובה. וביסר זלמן היה נחשב בוולוז'ין, היה נחשב העילוי של וולוז'ין. הוא אמר אחר כך למי שהיה בשיעור שלי, הוא אמר לי, אני אמרתי את התירוץ הזה בוולוז'ין, הקירות רעדו כשאני אמרתי את זה. היום כאן בחור יכול להגיד את זה. זה באמת ככה, שהיום בחורים מתמקדים מאוד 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 בלומדות. והם יודעים איך לעשות את זה, אבל במה שהם מתמקדים הם מאוד מאוד חזקים. לכן גם רואים שהם לא חלשים, אלה שמתמקדים בשטויות, עושים על שטויות הרבה יותר גדולות שאנחנו עושים. בגלל שהם לא חלשים. השאלה זו, מה מתמקדים? זה כל השאלה. הם לא מסכימים עם ההנחה שהם חלשים.